הצדיקים אומרים שהניסיון הכי גדול שלנו, של עם ישראל בדור הזה, זה להיות בשמחה. להיות בשמחה של מצווה, בשמחה של תורה, בשמחה שאנחנו בקשר עם הקדוש ברוך הוא, היצר הרע נלחם בכל כוחותיו. כי צריך לדעת, היצר הרע אוהב את האדם היהודי. הוא מאוד אוהב אותנו, אבל בתנאי אחד, שנהיה עצובים. הוא אוהב את היהודי, אבל שיהודי עצוב. הצדיקים עוזרים לנו ומאירים בנו, ומגלים לנו הרבה מאוד עצות ודרכים איך לא ליפול לעצבות. כי עצבות זה ריחוק מהקדוש ברוך הוא. אחד העצות, אחד הכוחות, הפתחים, השערים שהתורה נתנה לנו להאיר את השמחה בתוך הלב שלנו, זה חג סוכות. לכן כתוב על חג סוכות, והיית אך שמח. צריך מאוד מאוד להשתדל במשך ימי חג הסוכות לראות איך אנחנו זוכים לשמח את עצמנו. ככל שאנחנו יכולים לעשות את זה יותר על ידי הסוכה, הלולה והמצוות של החג, ודאי, ודאי שזה טוב. אבל כל דבר שהוא רשות, לשמוע מוזיקה, שיחות חברים, התחזקות, טיולים, העיקר זה לקיים בחג סוכות והיית אך שמח. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.